בואי נראה אם מייצ'וק תצליח לעשות את זה. יאללה, שם. יד, לא, קודם אני. יד. 1, 2, 3, 4, ולהישאר. 3, 4. יפה. נעבור לתרגיל הבא תכף. טוב, אז מצאתי למה היא תרגיל. אני פה. מאי זוזי, אני אפגע בך. רק לא. יאללה, תעשי. היא לא יודעת. טוב, אז מצאתי אליי עוד תרגיל, בואו נראה אם היא תצליח אותו. 3, 2, 1. בואו נראה אם היא הצליחה לעשות את אתגר הטלפתיה. אז בואו נראה אם נצליח. ובקיצור, אלה היו התרגילים שלי של מייצ'וק.